בוקר טוב חברים, זה הקול שלי לפני הקפה, חוף קודלי. אני אעשה סיבוב 360 מעלות, 7 בבוקר. הזריחה פה היא מאוחרת, ב7:30. קסום פה ביותר. למה? אני לא יכולה להסביר, ונראה לי שגם התמונות לא מעבירות את האנרגיה של הקסם, אבל בכל מקרה אני מצלמת לכם את הסרטון הזה. כמו שאתם רואים, זה קודלי ביץ', זה מפרץ קטן וקסום והודי, עם כל הטוב וקצת לכלוך, כלבים, פרות והודים. שיהיה לכם יום טוב. נור.